שבועיים במשחק מול ברצלונה עד אפס מקום. קבוצה יוגוסלבית, סליחה, הקרואטית, להגיד יוגוסלבית על קרואטים היום זה שגיאה מרה. הם כולם באים מהאסכולה היוגוסלבית, הם כולם באים מהמסורת היוגוסלבית של הכדורסל האתלטי והמהיר מאוד של כל הרפובליקות היוגוסלביות לשעבר. קרואטיה היא אחת הנציגות היותר מוצלחות של המסורת הזאת, ולכן לא טעית במה שאמרת. בואו נגיד כמה מילים על ציבונה, המועדון הזה נוסד ב-1946. דראז'ן פטרוביץ' הגיע למועדון ב-84 ויחד איתו זכו פעמיים בגביע האלופות ופעם במחזיקות. עם פטרוביץ' הם מעולם לא ניצחו את מכבי ביד אליהו, הוא קלה 59 נקודות פטרוביץ' בחצי גמר קורץ' ביד אליהו מול הפועל תל אביב. ב-1992 ניצחו את מכבי ביד אליהו, 110-89, התפוסה השנייה בגודלה בהיכל של מכבי, עם רדולוביץ' הנפלא בשורות הקרואטים, ובאותה שנה ניצחו הקרואטים, ציבונה בזגרד, 90-88, מסל של זוריץ' בשנייה האחרונה. מאזן 6 ניצחונות למכבי מול 4 לציבונה. מלבד החריג שציינת, בדרך כלל התבנית היא שמכבי מנצחת כאן וציבונה שם, ונקווה רק שהביתיות הזאת תישמר גם כאן. הניתוח מראה שהפסד ביתי בבית הצפוף הזה פשוט עלול להוציא את הקבוצה מהמרוץ כבר היום. כן, השופטים במשחק הזה, קצרו מאיטליה ונוביצקי מפולין. הנה החמישיות מופיעות לפניכם, מכבי עם החמישייה הרגילה, הנפל, צ'מברס, קטש, ג'אמצ'י וצ'ורצ'יץ'. בשורות הקבוצה הקרואטית בציבונה, מספר 15, שימו לב, ילד צעיר, בחור בשם מטס קלין, 2.11 מטר, מוכשר מאוד, וזוהי למעשה ההופעה הראשונה שלו בחמישייה הפותחת של הקבוצה הזאת, אומרים שהוא כישרון אדיר. הוא נחשב לסופרסטאר העולה של הכדורסל הקרואטי, ואנחנו יודעים מה הסטנדרטים של הכדורסל שם. אלנוביץ' מספר 8 הוא הרכז של הקבוצה, ועכשיו האיש שזרק מספר 13 עם הנקודות הראשונות הוא אלי הוג'יץ'. דשבר אלי הוג'יץ', 2.08 מטר, בן 26. כן, הוא כמובן ניסה ישר ללכת על צ'ורצ'יץ', הקרואטים מודעים לזה שצ'ורצ'יץ' הולך עולה ופגוע וינסו לנצל את החולשה שלו מתחת לסל. המפתח האמיתי למכבי בהתקפה זה לא צ'מברס אלא קטש שתפס חולשה במשחק החוץ האחרון, ובלי רכז שהוא באמת צלול ובאמת נמצא במלוא הריכוז, הקבוצה לא יכולה לרוץ והכדור לא נע בסבלנות מאדם לאדם. כן, מספר 7 הוא גרגוב, עכשיו אלנוביץ', הנה מרזיץ', מספר 6, זה הכוכב הגדול של ציבונה זגרב, וכמובן נדב הנפל מקבל את האחריות על האיש הזה. אחריות, כמו תמיד, את המשימה ההגנתית הקשה, והוא איש המפתח בהגנה של מכבי, כמו תמיד. שוב הכדור הולך פנימה, והפעם האיש שקולע הוא מספר 15, סקלין, ושוב, פעמיים לאזור הצבע, ופעמיים זה עובד על חשבון הגבוהים של מכבי. כן, והפעם מעל לתום צ'מברס, אשר חייב לקחת עצמו ידיים גם בהגנה, במשחק החוץ האחרון, כמובן הוא לקה מאוד גם בנקודה הזאת. יהיה כדור ביניים שם, בין נדב לבין מספר 15 סקלין. מכבי הכניסה הפעם את הכדור פנימה לצ'מברס, סליחה, לצ'ורצ'יץ', אבל בסופו של דבר זה מסתיים בכדור ביניים. כן, מכבי צריכה לשחק משחק, איך לומר, מגוון יותר, יצירתי יותר, שלא הכל יהיה ניתן לחיזוי כזה קל. גם בהגנה היא צריכה להחליף שיטות שמירה ולא לדבוק בשיטה האישית הרגילה שלה, שהיוגוסלבים ודאי ימצאו דרך לפצח אותה. כדור של ציבונה להפקעה של צ'ורצ'יץ' מבחוץ, ועכשיו אלנוביץ', מספר 8, הוא רכז נבחרת קרואטיה, שיחק באליפות האחרונה באתונה, זהו מרזיץ', גם הוא שחקן הרכב לפעמים חמישייה של נבחרת קרואטיה באליפות האחרונה. כן, כדאי לזכור שהקבוצה הזאת ניצחה בליגה השבוע, וזה היה ניצחון העשירי הרצוף שלה, מאזן של 10 ניצחונות ו-0 הפסדים, כך שמה שאנחנו רואים, זה לא רק אוניית הדגל של הכדורסל הקרואטי, רואים בעצם את נבחרת קרואטיה כאן, נבחרה שתפסה מקום שלישי באליפות אירופה האחרונה. כן, צ'ורצ'יץ' הוא סרבי, משחק מול קרואטים, יש מידה של רגישות בעניין הזה, וראיתי עכשיו את דורון ג'אנצ'י רץ לרלף קליין, בניסיון לאתר איזושהי בעיה שיש למכבי תל אביב בפתיחה של המשחק הזה. כן, יש לה הרבה בעיות, אבל עוד מוקדם לומר, בכל אופן מכבי חייבת להיות מחושה מאוד בהגנה, מה שהיא לא עשתה במשחקים האחרונים, ולא לתת ליוגוסלבים שלים קלים. גם אני אמרתי יוגוסלבים. כן. כולנו דבוקים. קרואטים, וצריך להקפיד, באמת צריך להקפיד על העניין הזה. לא נגרום לתקרית בינלאומית כאן. כן, לא קיימת יותר. תום צ'מברס אמור היום לשחק בפנים כמספר 4, כשינוי או כלקח מהמשחקים האחרונים, והנה העבירה הראשונה על קטש, נדמה לי של אלי הוג'יץ', מספר 13. אוקיי.
נכון, הייתה שמועה שצ'מברס ישחק למטה לתגבר את ההתקפה של מכבי באזור הצבע ולתת גם לצ'ורצ'יץ' שלא מרגיש ככה בסיקו שלו בגלל בעיות הבריאות קצת תגבורת. עד כה לא ראינו את זה, זה רעיון טוב לנצל את הגובה של צ'מברס לפיות טובות יותר. חטש פותח את הרישום של מכבי תל אביב על לוח התוצאות עם הנקודה הראשונה שלה במשחק. אחת משתיים לקטש, 5-1 לזכותה של ציבונה, 2 דקות בתוך המשחק, מרזיץ' האיש שמקבל את הכדור. שוב מרזיץ', קבוצה עובדת בשבילו עם חסימות כדי לנסות לאפשר לו מצבי קליעה, עכשיו אלנוביץ', מרזיץ' זורק ופוגע ל3. הבעיה היא בקבוצה הזאת, שהיא משחקת פנימה ויודעת לקלוע מבחוץ, והכל עובד. היא קבוצה שהיא בעיקר קולעת מבחוץ, אבל היא מניעה את הכדור מהר מאוד מאזור לאזור. קבוצה אתלטית מאוד ומהירה מאוד, ולכן יש בעיה, אם אתה מאמץ נגד ההגנה האזורית, מה שמתבקש כדי לחסוך בבעיית עבירות, במיוחד בקבוצה יפה ומבוגרת יחסית כמו מכבי, אתה נותן להם את הכלייה החיצונית והם מנצלים אותה עד תום. גם משחק ההגנה של ציבונה עד עכשיו יוצא מן הכלל. הכדור החוזר של ציבונה שרצה מהר מאוד, ואתה כבר יכול לראות במשחק המעבר, מרזיץ', ועכשיו יהיה סדר שגרגוב מקבל את הכדור בעמדת הרכז. סקלין, 8-1 לזכותה של ציבונה, כדור של ציבונה מן הצד, יש לה 13 שניות על שעון ההתקפה עכשיו. גרגוב, אלנוביץ' זורק ומחטיא כדור של מכבי תל אביב, שצ'ורצ'יץ' זה לא האיש שצריך לכדרר. זה לא מה שאתה רוצה לראות, אבל... בוא נראה עכשיו את ג'אמצ'י, כדורים לא רוצים להיכנס, פשוט לא רוצים להיכנס, אבל יש עבירה. כן, יש בלה גם בהתקפה של מכבי כמו במשחקים האחרונים, כאשר השחקן הציר מוביל את הכדור, ושחקן חוץ מעולה כמו ג'אמצ'י נכנס על מתחת לסל לעבוד, משהו לא דופק, והרכז כמיד הקטש עדיין לא שולט בעניינים, מה שקרה גם במשחק החוץ האחרון בבולוניה, והרק את הקבוצה בהתקפה. כן, אלי אוג'יץ' עם העבירה השנייה בשלב הזה, והנה איבוד כדור של תום צ'יינדס. לא טוב. עכשיו בגרגוב, אלנוביץ' ל3, בום. 11-1 בזכותה של ציבונה, ומכבי לא מצליחה לייצר ב3.5 הדקות הראשונות של המשחק, משחק התקפה של ממש. אף סל מהשדה כמובן, ואני מעריך שרלף יצטרך לקחת טיימאוט בקרוב לעצור את התקופה הזאת, או שהמשחק יתחיל לברוח בשלב מוקדם זה. צ'יימברס. ומפח הנפש נמשך. קטש עכשיו, הנה מכבי יוצאת למתפרצת הראשונה שלה במשחק. שלושה ונפלד, יופי, ג'אמצ'י. כן, השחקנים המהירים של מכבי ביצעו את המתפרצת עכשיו. שלושת הנמוכים שצ'מברס וצ'ורצ'יץ' נשארו מאחור. והכל התחיל מנדב הנפלד, אשר בעצם הביא לידי אובדן הכדור של הקרואטים. זה מה שהוא עושה יותר טוב מכל שחקן אחר בארץ. סל שדה ראשון של מכבי, קצת יותר מ4 דקות בתוך המשחק, ומתכבד בו דורון ג'אמצ'י, לאחר מתפרצת. אלי אוג'יץ' מקבל שם. ועוד סל שלוש, הפעם של גרגוב. כן, זה עושה... סל שלוש שלישי של הקרואטים במשחק הזה. ביבוד כדור של בקאבי. רע מאוד. זה הסמל המסחרי של הקרואטים כמובן, ולכן... והנה הטיימאוט, שבהחלט היה בזמן, לפני שהמשחק יוצא מכלל שליטה. מכבי חייבת לערוך שינויים, קודם כל לדעתי בהגנה. הקרואטים עושים סלים קלים מדי, ועושים להם חיים קלים מדי מתחת לצבע. כאשר אחוזי הקביעה של מכבי חבל אפילו להסתכל עליהם, אין מה לדבר. כן, זה אחוזי השלוש כמובן. שלוש כמובן. הם שומרים על 100%, 3 סלי 3, שאנחנו בסך הכל 4.5 דקות של משחק ב-100%, שמכבי עוד לא זרקה אפילו פעם אחת ל3, זה מעשה סל שדה אחד. חלש מה, בוא נדבר רגע על הדילמה, איך עוצרים את השלוש הזה של הקרואטים. זה אומר שאתה צריך לרוץ החוצה כל הזמן לשמור על השחקנים שלהם, שחקני החוץ שלהם, גם מטווחים ארוכים. זה שם עומס עצום על הקבוצה, זה אומר שאתה צריך לרוץ הרבה, אתה צריך ליצור הרבה מגע, זה יוצר בעיה של עבירות, זה יוצר עייפות, ובקבוצה כמו מכבי שהספסל שלה הידלדל בגלל הפציעות הרבות, זה כמובן יוצר עומס נוסף, אבל אין ברירה, משום שאם לא יעשו את הצעדים ההגנתיים המתבקשים, הקבוצה הקרואטית תמשיך להתלוב מבחוץ, וזה החלק החזק שלה, וזה פשוט יכול לשבור את כל הסיכויים של מכבי. כן, סקלין האיש מקבל עכשיו, אלי אוג'יץ', אלנוביץ', גרגוב, מרזיץ', שוב הנעת הכדור היוגוסלבית עם החסימות, חוזרים למרזיץ', ומרזיץ' הפעם מכתיב, והכדור החוזר יהיה של...
חייב להיות כדור ביניים. אכן כדור ביניים בין ג'אמצ'י לבין אלנוביץ'. אלנוביץ' האיש שנפצע כאן בהיכל כשציבונה הביסה את מכבי ב-1992 ב-23 הפרש באחת הכניסות שלו לסל, שבר פה את ידו. מאז הוא חזר, הוא בכושר בהחלט לא רע, הוא סבל באיזושהי בעיה, איזושהי מחלה בשנה שעברה, אבל חזר לעצמו, הוא משחק היטב. בהחלט נראה מצוין היום, וההפרש כבר גדול מדי, ואנחנו חייבים לקוות שהביזיון שלפני 3 שנים לא יחזור היום, שכן זה יחסל את הסיכויים של מכבי עוד היום. על יוג'יץ', איזה יופי של עבודה, של שחקן גבוה, על צ'ורצ'יץ', יש לו כבר 5 נקודות, יש לו גם 2 עבירות. והתוצאה היא 16-3 לזכותה של ציבונה זאגרב. 16-3. טוב, אני לא רוצה אפילו להסתכל על התוצאה, אני רק מסתכל על המשחק, על דפוסי המשחק של מכבי. כפי שאתה רואה, התקפה שוב עומדת, הרכז נמצא רחוק מבחוץ, השחקן הגבוה מתמקם מתחת לסל באיטיות רבה, והכדורים לא מגיעים אליו. והנה צ'מברס. וואו, איזה יופי. אולי זה יביא את המפנה, את זה לא ראינו ממנו, כל העונה למעשה בגביע אירופה, אפילו פעם אחת. ועכשיו אתה רואה כמה כדורסל יש באיש הזה, הולך עם הכדור עם כל כך הרבה כוח אל תוך הסל. כן, רלף אמר כמה פעמים שאחרי הסל המוצלח הראשון, באחד המשחקים שזה יבוא מוקדם, הכל ישתנה, נקווה שהוא צדק. מי שעזר לו בביצוע המצב הזה, הוא צ'ורצ'יץ' שחסם לו ופתח לו את הדרך. כן, מגיע לו אחרי כל המסירות שבעצם צ'מברס מספק לצ'ורצ'יץ' מתחת לסל בצורה מאוד לא אנוכית לכל אורך העונה. כן, אבל צריך לקחת כדורים חוזרים, והם מקבלים הרבה יותר מדי הזדמנויות בכל התקפה. כן, מתחת לסל של מכבי, ואולי זאת החולשה של השחקנים הגבוהים, אשר אינם ממש בשיא הבריאות, אבל חייבים להתעשת גם בנקודה הזאת. טום צ'יימברס. כדור של מכבי תל אביב. והקהל ממשיך לעודד את טום צ'יימברס בכל אחד מהמקרים שהוא מאבד את הכדור, ובמקרה הזה כמעט מאבד את הכדור. מגלה רשלנות לא מעטה, תנועות משורבלות ללא שום צורך. כן, רלף אמר שהוא לא האיש שצריך לכדרר, הוא האיש שצריך לקבל את הכדורים. ודאי. הנה ג'אנצ'י ל3, כן. את זה הוא עושה כל כך יפה, דורון ג'אנצ'י, את הזריקה בתנועה. שם 3 ראשון של מכבי, התוצאה היא 10 הפרש לציבונה, 18-8. כן, אבל מכבי התחילה לשחק והתחילה לעשות דברים נבונים בהתקפה. מרזיץ', יש עבירה על מרזיץ', עבירה של נדב הנפלד, עבירה ראשונה, כדור של 2 עבירות לכל אחת מהקבוצות במאזן המצטבר, אלנוביץ' שמקבל, שג'אמצ'י האיש ששומר עליו, כדור הולך נימה ליהוג'יץ', הוא עושה סלים בקלות רבה מדי הבחור הזה, על הגבוהים של מכבי תל אביב. 2.8 מטרים, בחור בן 26, 28 לזכותה של ציבונה. צ'יימברס, קטש, שוב קטש משחק רחוק מהסל, השינוי היה אולי במילים, אבל לא ממש בעמדות על המגרש. בדיוק ככה, הוא לא משחק את התפקיד הנכון של רכז. יש עבירה של גרגוב על נדב שילך עכשיו לזרוק. אני רואה את שטיינאוור כאופציית ההחלפה של רלף קליין, ונדמה לי שצ'ורצ'יץ' לא מצליח להיכנס למשחק ורלף רואה את זה. טוב, שטיינאוור לא קיבל הזדמנות של ממש כל העונה, ורבים חשבו שזה יכול להיות הנשק הסודי של מכבי, ועכשיו מתוך הכרח הוא יצטרך להתעלות ולמלא את מקומו של צ'ורצ'יץ', השחקן היציב ביותר של מכבי כל העונה. כן, צ'ורצ'יץ' בפירוש סובל, אני רואה עליו, הולך צולע והולך אל הספסל ואומר קשה לי מאוד. הנה הוא יושב שם לנוח. דורון ג'אמצ'י. הכדור הזה לא הולך לשום מקום, אבל קטש לא מצליח לחטוף אותו בסופו של דבר. יישאר של מכבי, לא של הקבוצה הקרואטית. טוב, החלטה מפוקפקת במקצת של השופטים, אבל שוב התקפה לא מוצלחת ורשלנית של מכבי לכל אורך הקו. הרכז לא מניע את הקבוצה, והשחקנים לא מוסרים בסבלנות ולא מחפשים את האיש החופשי מתחת לסל. זה ראינו בכל המשחקים האחרונים כליקוי חמור בהתקפה. הנה צ'יימברס בחטיפת כדור יפהפייה. קרא את המהלך ופשוט לקח את הכדור. הנפלד. שוב, עכשיו מכבי חסרה את האיש, את צ'ורצ'יץ' שם מתחת לסל. ג'אמצ'י, 15 שניות על שעון הזריקות, שוב בחסרת תנועה בהתקפה של מכבי תל אביב. צ'יימברס נמצא עכשיו מתחת לסל, אבל הוא נשמר שם יוצא מכלל ידי מרזיץ'. קטש, כן.
סל 3 לעודד קטש, ומכבי מגיעה ל-11 נקודות במשחק, שיש 11 דקות 45 לסיום המחצית הראשונה. כן, מכבי חייבת לקלוע את השלושות האלה מבחוץ על ידי ג'אמצ'י וקטש, כדי להוציא את הקרואטים מההגנה הנוחה הזאת מתחת לסל, שלא יוכלו לצופף את ההגנה ולא יוכלו לחסום את הגבוהים של מכבי בקלות שכזאת. נדב, עבירה שנייה, אינפלד, עבירה שנייה. וזה עוד פעם אחד הדברים שהרג את מכבי במשחק הקודם בבולוניה, כאשר הוא קיבל את העבירה השלישית, שוב שחקן ההגנה הטוב ביותר של מכבי, יצא מן המשחק, חזר קר ומעולם לא נכנס לקצב הרצוי לו, אסור לו לקבל את העבירה השלישית כל כך מוקדם במשחק. על יוג'יץ', אלנוביץ', מרזיץ', הנה, חופשי לחלוטין, חופשי לגמרי, וכדור חוזר של שטיינאוור. קטש לא הלך איתו החוצה, היה חופשי לחלוטין. NFL יש שם שמירה אדוקה, חזקה מאוד על תום צ'מברס. יופי, תומר שטיינאוור, יש לו הערב הרבה מה להוכיח לבחור הגבוה הזה, ואולי זה ערב שלו. שתיים ראשונות שלו, 20-13, 7 הפרש לזכותה של ציבונה, ואני רואה את המאמן הקרואטי, את יסמין רפשה, מכין לחילופים, אלנוביץ', כדור חוזר של קטש, בוא נראה את שטיינאוור מסיים את פרצת. יופי, רבו, שטיינאוור באסיסט להוצא מן הכלל יפה לדורון ג'אמצ'י. אתה זוכר את תאוריית המשחק, זה מן הכלל. מתפרצת השנייה של מכבי שדורון ג'אמצ'י מצליח לסיים ו-20-15 ומכבי הצליחה לעצור את התקופה האדירה של ציבונה גבי. בהחלט כן, הקרואטים ישר לוקחים טיימאוט, ראו שהשליטה מהמשחק יצא קצת מידיהם. תומר מספר 14, היום 14 לחודש, אולי זה יהיה היום שלו. הפעם הוא שיחק תפקיד מאוד לא נוחי על ידי מסירה יפה מאוד. היו הרבה מאוד מילים קשות במכבי על השאלה הזאת של למה לקחו את תומר ולמה משלמים לו את הכסף שמשלמים שלא נותנים לו הזדמנות לשחק. לא היה ברור, הייתה תקרית לא נעימה שבוע במשחק הליגה נגד הפועל צפת, ויכול להיות שעכשיו על ידי אחריה כשאיש לא תכנן העניין הזה יחזור לתלם ויפתור הרבה בעיות במכבי. כן, כמו שאתם רואים, מכבי עכשיו ב-100% הצלחה ל-3, אבל המאזן שלה ל-2 נמוך מאוד, וזה נובע מהפתיחה הירודה והגרועה של מכבי לעומת 71% הצלחה של ציבונה ל-2. שר החוץ נמצא כאן כבר אורח קבוע, והוא ראה את מכבי מנצחת את ברצלונה. נראה מה יקרה הערב. זוריץ' נכנס לשחק, איביצה זוריץ', שחקן שיופיע בנבחרת אירופה, מספרו 12, יחד עם מרזיץ' שיופיע גם הוא בנבחרת אירופה במשחק לכבודו של מיקי. בעוד שבועיים. מי שיצא זה הבחור הצעיר סקלין. תראו את הנעת הכדור של שחקני ציבונה. נדב עכשיו נזהר מאוד עם שתי העבירות שלו, 6 שניות, 5 שניות, מרזיץ' יזרוק. עבירה שלישית לנדב אנפל. עבירה שלישית. אז זה מה שלא היה צריך לקרות, אבל נדב עשה זאת בפעם השנייה במשחק שני. מוטי דניאל צריך להחליף אותו, יוצא השחקן ההגנתי הטוב ביותר. שחקן שגם מבחינה התקפית הביא את המפנה במשחק נגד ברצלונה לפני שבועיים, הוא יחסר מאוד לקבוצה. מוטי דניאל עכשיו על המגרש, במקומו של נדב אנפל, 3 עבירות, כשיש עוד 10 דקות לסיום המחצית הראשונה. חבל. מרזיץ' קולה עכשיו, מרזיץ' עם 6 נקודות עד עכשיו, אלי הוג'יץ' מוביל את קלעי ציבונה עם 7, ועכשיו גם מרזיץ' עם 7. 22-15, לזכותה של ציבונה זגרב, ג'אמצ'י עם 7, קטש עם 4, צ'יימברס עם 2, שטיינאוור עם 2 במכבי תל אביב. קטש, דניאל, ג'אמצ'י, נימה לצ'יימברס, נותן לשטיינאוור. תום צ'יימברס בבא שנייה במשחק, ומי שדילק לו זה שטיינאוור, שרלף, נדמה לי, יהיה מופתע לראות אותו משחק כמו שהוא משחק היום, לפחות עד עכשיו. בהחלט כן, והוא משחק טוב יחד עם צ'יימברס, שזה בונוס בשביל מכבי. 22-17, יש שם עבירה, בוא נראה למי הוא שורק אותה, הרבה מאוד עבירות, העבירה היא לשטיינאוור, עבירה ראשונה. חמישית במאזן המצטבר של מכבי תל אביב, מול 3 בלבד במאזן של ציבונה. כן, בעיית העבירות הייתה בעיה חמורה למכבי ונשארה. אני עדיין כואב את כאבו של הנפלד שבחוץ, הוא יחסר מאוד למכבי, אבל ההרכב המוזר הזה בינתיים עושה דברים טובים, הביא תנופה, הביא יותר תנועה למשחק. צ'יימברס עכשיו הצליח לבלום את אלי הוג'יץ',
בעבירה הראשונה שלו, על יוג'יץ' ילך אל הקו, לצ'מברס לא הייתה שום ברירה אלא לעצור אותו כמו שהוא עצר אותו, ולזה קוראים עבירה נכונה. כן, בהחלט, עבירה ראשונה שלו גם, הוא יכול להרשות לעצמו לבזבז אותה, גם קבוצתית אפשר היה לבזבז אותה, מנה סל בטוח. צ'מברס מעורב מאוד במשחק, מאוד פעיל, מאוד אקטיבי, מגלה מנהיגות מסוימת בידו של צ'ורצ'יץ', והוא עושה את זה לכל אורך העונה גם שלא הלך לו. עכשיו שהולך לו קצת יותר טוב מתחת לסל, יכול להיות שיהפך לכוח מוביל של ממש. יופי, כדור של מכבי תל אביב, העברה של צ'מברס, מנה הסל, וגם שתי הקליעות לא הלכו פנימה. יש עברה, נדמה לי של מרזיץ', כן, עברה ראשונה של מרזיץ'. כדור של, הנה עכשיו השופט מתקן למספר 8, זה העברה של אלנוביץ', וגם זאת עברה ראשונה. כדור של מכבי תל אביב מן הצד, 22-17 לתוצאה, צ'יימברס האיש שמקבל קטש עכשיו. מוטי דניאל. אין אף אחד מתחת לסל. יש מוטי דניאל שלוקח את הכדור החוזר של עצמו, ומסדר, עכשיו קטש. שוב חסרה התנועה, תראה, הקבוצה עומדת בהתקפה. הקבוצה עומדת, ואפילו דניאל שהוא שחקן דינמי עומד רחוק מאוד מהסל, וכמעט איבדו את הכדור. ריק שטיינלו רחוק מאוד מהסל עכשיו. זה לא מה שאתה רוצה לראות, הפעם זה הצליח, אבל זה לא מה שאתה רוצה לתכנן, זאת לא שיטת משחק, וצריכים לחזור למשחק הרבה יותר מתוכנן, הרבה יותר מסודר. כן, אבל מי שהחזיר את מכבי למשחק הזה, בלי שום ספק, תומר שטיינאואר, גם בסלים וגם באסיסטים שלו, בחלוקה שלו. עלי יוג'יץ', איזה כוח הוא נכנס, הבחור הזה, לסל, ואני לא בטוח שלא התחיל את כל המהלך הזה בצעדים. עכשיו ג'אנצ'י. אבל דורון ג'אנצ'י בעמדה חופשית החלוטין, לא מצליח לקלוע, 24-19 לזכותה של ציבונה. ציבונה קצת איטית יותר עכשיו, אולי התעייפה, איננה לוחצת כל כך מהר עד עכשיו, זה מאפשר למכבי להתארגן בהגנה הרבה יותר טוב. ג'וריץ', אלנוביץ', זורק, כדור חוזר של מכבי תל אביב. תומר שטיינאואר, עכשיו קטש. צ'יימברס, רד ליב הוא אופציית החילוף של רלף. קטש. אין עבירה, מיד נראה למי. מרסיץ'. מול אמרוביץ' עבירה ראשונה, פיימנו פרספר. לא, עבירה היא של מול אמרוביץ', דמיר מול אמרוביץ', שנכנס לשחק. עכשיו אלי הוג'יץ', שהיה הקלה הבולט של הקרואטים עם 9 נקודות, יורד אל הספסל ונכנס במקומו מספר 14, דבו פצ'יבינוביץ'. כן, ובמכבי רואים את ברד ליף על המגרש. קטש לשלוש במקום דורון ג'אנצ'י. כן, ברד ליף במקומו של ג'אנצ'י בשורות מכבי תל אביב. ברד ליף הכפיא עכשיו, קטש הכפיא עכשיו זריקה לשלוש, ואלנוביץ' מנהל התקפה של ציבונה. 24-19, כדור של מולמונוביץ', אלנוביץ', זורק לשלוש, כדור חוזר, שטיינאואר עם עבירה על שטיינאואר. שטיינאואר ממשיך להצטיין, גם מתחת לסל, כותב כדורים. אגב, אורי, אני לא זוכר, היה הרכב כזה של מכבי כל העונה, כזה מוזר בשלב כזה מוקדם של המשחק? לא, בלי ג'ורצ'יץ', בלי ג'אמצ'י, בלי נדב. מאוד לא מוזר. לא בשלב מוקדם כל כך, אולי נגד הרומנים אולי, טוב, במשחק זה לא המוקדם. זה לא נחשב, כן. אבל בלי צ'מברס כמובן. בלי צ'מברס, כן. זה הרכב נראה לי יותר דינמי, יותר יצירתי, קצת יותר לוחם אפילו, שמצליח לסגור את הפער הרבה יותר טוב מן החמישייה הראשונה. ושטיינאואר, קומבינציה יפה. קומבינציה יפה, חזקה מתחת לסל, מנפלים את החולשה של היוגוסלבים באזור הצבע, אנחנו רואים מסירה יפהפייה של צ'מברס, אסיסט נקי ומושלם, לתומר. צ'מברס משחק טוב היום, צריך לומר את זה כבר עכשיו, רק 4 נקודות, אבל כמו שאמרת, מעורבות גדולה מאוד. אלנוביץ' עכשיו, יופי של חטיפת כדור, קטש האיש שמקבל את הקרדיט, קטש מירית עכשיו את ההתקפה של מכבי, 24-21. שטיינאואר שומר על הכדור לצ'יימברס. יש תום צ'יימברס, רלף נושם לרווחה, אדון צ'יימברס מגיע ליד אליהו. כולנו נושמים לרווחה, אני חושב שהקבוצה קמה לתחייה בגלל הקומבינציה המוזרה הזאת, ששחקנים שישבו על הספסל מקבלים הזדמנות, האיש שהחזיר כל העונה חזר לעצמו, ובאה תנופה מאוד גדולה למשחק של מכבי. מרזיץ' בינתיים קלה עוד 2, והגיע ל9, ג'אנצ'י עם 7, צ'יימברס עם 6, מובילים את מכבי תל אביב. מוטי דניאל הולך חזק מאוד פנימה, זה לא רחוק מלאבד את הכדור הזה, אבל קטש בסופו של דבר מקבל. שוב מוטי דניאל,
נגמרה, ומוטי ילך עכשיו לזרוק, בואו נראה למי הוא רושם אותה, למספר 14, לטצ'ינוביץ'. הקרואטים התחילו לעשות עבירות רבות ברציפות, מה שמעיד שהם עייפים ואיבדו אולי את הביטחון במשחק שלהם, ולכן המאמן היוגוסלבי עורך חילופים כפולים כעת כדי לרענן את השורות שלו. 26-23 לציבונה, שפתחה מצוין, אבל מכבי בעזרתו של שטיינאור, החילוף המשמעותי של המשחק, מצליחה איכשהו לחזור. בואו נראה עכשיו את מוטי דניאל, שחקן שלו בפנים, וזה גם הנקודה הראשונה שלו במשחק, וחשוב להכניס את מוטי דניאל, צריך לזכור שנדב עם 3 על הספסל. שחקן נשמה, שעד כה לא קיבל הזדמנות של ממש במשחק, אבל הוא מתחיל להיות מעורב, ויוכל לתת דקות רבות טובות עד שנדב יחזור למשחק. מספר 5 עכשיו מול מונוביץ', מרזיץ', מקבל את החסימה, והולך פנימה. ומי רושם למוטי דניאל את העבירה הזאת, אותי השביעית במצטבר של מכבי. עבירה ראשונה למוטי דניאל, שתי הקבוצות עכשיו עם 7 עבירות במאזן המצטבר. 7 עבירות קבוצתיות. וזהו פסק זמן. 5:53 לסיום מחצית. צ'ורצ'יץ', נדמה לי שהוא מחוץ למשחק, הוא לא נראה לי שיוכל לחזור לשחק, הוא עלה לכאן עם כאבי גב איומים, אנחנו ראינו טיפלו למטה בחדר ההלבשה, אבל עד עכשיו שטיינאור וצ'יימברס עושים עבודה נהדרת. כן, למכבי קורה מה שלא קרה כל העונה, וזה שניתן להעלות שחקני ספסל, והם ייתנו דקות טובות, אפילו טובות יותר מהחמישייה. לצ'ורצ'יץ' לא היה מחליף כל העונה, ועכשיו יש. לא ראינו מצ'מבר שום דבר כל העונה, והיום רואים. לא ראינו בעצם את כל ההרכב הזה, שהוא הרכב של מחליפים, נותן הגנה כזאת אגרסיבית כפי שהיא נתנה, ולכן הצליחה לחולל את השינוי. אגב, בכל משחקי הבית כך זה היה, מכבי פתחה לא טוב, ונאלצה לרוץ אחרי הקבוצות הרחוקות, ובסוף הצליחה להדביק את הפער. עד פה זה מה שקורה גם היום. אם ההרכב הזה יוכל לשלם להשלים את המחצית הראשונה, בלי לפגר יותר ממה שכעת, ולאפשר לנדב ולאחרים לחזור ג'אמצ'י, במלוא הרענות, זה יהיה פנטסטי. כן, טום צ'יימברס, בוא נראה את מאזן הכדורים החוזרים שלו. לא, עדיין אין לו כדורים חוזרים במשחק, אבל סיסטים יש לו. סיסטים יש לו, גם אחוזים טובים יש לו, 75%, דבר שלא ראינו ממנו אפילו קרוב לזה כל העונה. אתה זוכר את הערב של 0-0 מתוך 14 שלא הגיע לאחוזים כלל, והמפנה בכל זאת הגיע היום. כן, הוא משחק כקבוצתי מאוד. כן, בהחלט. וזה מה שהוא אומר כל הזמן, קבוצה צריכה לשחק כקבוצה, אני לא יכול לקחת על עצמי את הכל, צריכים להניע כדור, צריך למסור, צריך לשחרר לעמדות זריקה. מרזיץ' עכשיו. רגו, כדור חוזר של שטיינאוור בכוח. איזה יופי משחק טובר שטיינאוור. 4 כדורים חוזרים. 4 כדורים חוזרים כבר עד עכשיו לטובר שטיינאוור. ההחטאה הייתה של צ'יימברס, הפעם זריקה קצת מהירה מדי. כדור חוזר של מוטי דניאל. הנה ברד ליף, שיוכל לעלות את מכבי ליתרון אולי בהתקפה הזאת. לא מקבל את העבירה, ואולי הוא יתעקש יותר מדי. כן, היה צריך להוציא את הכדור ולתת את תומר. ולארגן התקפה, הוא נכנס שם למבוך של 3 שחקני הגנה. מספר 11 הוא מרצ'ליץ'. עכשיו גרגור, שוב ענת הכדור הזאת של הקבוצה היוגוסלבית, של הקבוצה הקרואטית. כן. טוב, שר החוץ נמצא כאן, אני מקווה שהוא לא יסתבך עם זה, כי זה יכול להביא לתפריט. אנחנו אולי לא נשמעים אצלם, אז אין לנו דבר. כן, מכבי עכשיו בשתי התקופות האחרונות שלה איבדה הזדמנות לעלות ליתרון במשחק, והיה בזה איזשהו יכולת ליצור מומנטום. יופי. לחימה נפלאה של תומר, נפלאה. תומר שטיינר, שוב, האיש הוא תומר שטיינר. האיש של הערב. ועכשיו תומר. 28-25, בזכותה של סיבונה, תראו שתומר עושה כאן. יוצר מגע. בינתיים תום צ'מברס מקבל עבירה טכנית. חבל מאוד, אחרי עבודה הנהדרת של תומר. רלף רק יכול לשאול את עצמו איפה הוא היה כל העונה. אמר משהו לשופט שם. והשופטים לא מחכים, שופטים את העבירה הטכנית ומעמידים את מרזיץ' על הקו, ומרזיץ' במצבים האלה לא מחטיא. יש לו עד עכשיו 3 מ-3 בזרקות העונשין. ב-4 מ-4. שוב 5 נקודות יתרון, ו-28-25
כדור של מכבי תל אביב, ציבונה מובילה. מוטי דניאל לצ'יימברס. או, עכשיו הוא מקבל את העבירה ועכשיו הוא ילך לזרוק. כן, אני, אם היינו רואים מילוך חוזר, אולי אני יכול לשפוט, שוב נראה סליקה מפוקפקת במקצת. השופטים אולי מקפידים עכשיו יותר. לא, זה מה שהוא התלונן אולי קודם, טום צ'יימברס. אין, אני יודע. ג'אמצ'י יושב הרבה מאוד דקות על הספסל במחצית הזאת, כי הקומבינציה הזאת שרלף הציבה של המגרש עובדת בכלל לא רע. צ'יימברס עד עכשיו עם כמה? עם 6 נקודות, זאת הפעם הראשונה שלו על הקו הערב. בזה הוא לא מצטיין. לא, בדרך כלל דווקא כן, אבל פה אצלנו זה לא ממש הולך. ב-2 לצ'יימברס, הוא מגיע ל-7 נקודות והוא יחד עם ג'אמצ'י עכשיו ברשימת, בראש רשימת הקלעים של מכבי. 30-26, 4-12 לסיום המחצית. רד ליף לוחץ. רדוב כדור עכשיו לאליג'וביץ'. איזה פליאה, גרגוב, אלן גרגוב, סל 3, 33-26. אסור לתת להם את הקליעה הזאת מבחוץ, מכבי חייבת לצאת החוצה ולשמור לפחות על הנמוכים, מובילי הכדור והקלעים בחוץ, והעייפות לא מאפשרת להם לעשות את זה. קטש במיוחד נראה עייף בהגנה. עכשיו הוא יזרוק 3. קטש הצליח, זרק תחת לחץ וזריקה קצרה, אבל החתן ביצע עליו עבירה, הוא הולך לזרוק 3. יסמין רפשה, מאמן צעיר, בן 24, היה עוזרו של אלכסנדר פטרוביץ', שהיה מאמן ציבונה בשנה שעברה. עכשיו מקבל את תפקיד המאמן הראשי ומוביל את ציבונה בהחלט ללא מעט הצלחות. קטש עם 3 זריקות עכשיו. כן, קטש לא קיבל אפילו דקת מנוחה, וזה בהחלט נראה עליו, במיוחד במסיבות ההגנתיות, הוא פשוט מתעייף. רלף בעבר, אם מותר לי לומר, עשה שגיאה עם זה, שהוא לא הוציא אותו טרם התמוטטות. זה היה הרגע לדעתי לעשות משהו. הנה אנחנו רואים איזשהו מהלך, ג'אמצ'י חוזר. ברור אם במקום ברד ואולי במקום קטש. 2-1-2, יש לו עוד זריקה, הנה ג'אמצ'י על ספסל המחליפים. עוד את קטש על עכשיו עם 5 נקודות מן השישית שלו. 33-28, לזכותה של ציבונה, שרצה עכשיו הרבה מאוד חילופים לבצע רפש המאמן, בניסיון לרענן, כמו שאמרת גבי, את השורות. מוטי דניאל עכשיו לוחץ לחץ גדול מאוד על מרזיץ' במספר 5 כאן הוא מול אמרוביץ'. מקבל את החסימה, וגרגוב יורה ופוגע. עוד סל 3 של גרגוב. מישהו יצטרך לעצור אותו, סל 3, שלישי שלו מ4 ניסיונות, 9 נקודות. 36-28 לזכותה של ציבונה. 3 דקות 10 לסיום המחצית הראשונה. נפש פארג, אתה שאתה שחק כאן מול הקבוצה המורגנת ביותר שראינו השנה ביד אליהו. והכדור החוזר עכשיו יהיה של ציבונה זאגרב. שוב, רגעים לא טובים במכבי תל אביב, ורלפי צריך לבצע איזשהו שינוי ולרענן את השורות. שוב, זאת ל-3, בשם שינוי הפתעה, אבל הכדור החוזר של מרזיץ'. כן, שוב חסר. מקבלים השחקנים הקרואטים הזדמנות שנייה בהתקפה. כמובן חסר למכבי שחקן ההגנה הטוב ביותר שלה, וזה ניכר בכל תנועה שלהם במגרש, אבל אין אופציה להחזיר אותו, לדעתי פשוט אסור להחזיר אותו לפני ההפסקה, על מנת שלא ידביקו לו את האווירה הרביעית. שוב, זאת ל-3. בבקשה. אין לו סל, אבל יש עבירה כמובן, וזה פעם, זהו ריבאונד ההתקפה השני בהתקפה הזאת של ציבונה זאגרב, והעבירה השנייה של מוטי דניאל. אנחנו רואים בסך הכל 14 כדורים חוזרים של ציבונה מול 9 של מכבי. הפער הזה מסביר גם את פער הנקודות. הנה החילוף המתבקש, סוף סוף קטש שעייף, ממש נופל מהרגליים, יוצא החוצה. ג'אמצ'י נכנס, אולי ברד ליף ירכז את המשחק, מה שמעלה גם שאלות אחרות, כי עד כה הוא לא יצטיין בקטע הזה, אבל אין ברירה, חייבים לחולל שינוי. פצ'ינוביץ', האיש על הקו, מחפיא את הראשונה שלו, 36-28 להזכירכם מהתוצאה, 2-23 לסיום המחצית. אחת ב-2 לפצ'ינוביץ', וברד ליף מקבל, הנה גרגוב כבר לוחץ עליו. ודאי. בידיעה שיש לו בעיה מסוימת בכדרור. הוא היה השחקן הטוב יותר של דקאבי בבולוניה. בואו נראה אותו היום. טופי ברד ליף זורק. הוא לא הולך לשום מקום, אבל הדרה היא של תומר שטיינאוור.
כן, דקות לא טובות של מכבי שמתקשה לשרוד, צמצמה את הפער עד כדי נקודה, ועכשיו הקרואטים ברחו עד כדי 9. משחק עם תוצאה נמוכה לשתי הקבוצות, משאיר סיכוי טוב יותר למכבי להיות בתמונה גם בדקות הלא טובות, אבל חבל לרדת להפסקה עם הפרש כזה גדול. רלב חייב לעשות עוד איזשהו שינוי כדי לסגור את הפער בשתי הדקות שנותרו. כן, הוא חוסך את נדף באופן מובהק, ברור, בגלל שלוש העבירות, הוא רוצה לשמור אותו למחצית השנייה. צ'ורצ'יץ' כנראה שלא יכול לחזור לשחק, אחרת אני מניח שהוא היה על המגרש. 38-28, שוב 10 הפרש לציבונה, ומכבי עד הייתה ב-28, זה כבר 10-0 עכשיו, הנה 11-0 לציבונה במהלכים האחרונים, כשמכבי הייתה עם אפשרות לעלות ליתרון בשתי התקפות שלה ולא עשתה את זה. כן, נצטננה לחלוטין, ואולי עכשיו ההרכב הזה עם ברד ליבקר רק אז יעשה משהו, אבל כרגע הכדור שוב לא נע ולא זז, והשחקנים עומדים במקום והתקפה סטטית, אין שחקן שמשתחרר מתחת לסל, וכל העסק עדיין איטי מדי וסטטי מדי. גם כשהיא, איזה קלות הם לוקחים את הכדורים החוזרים, יש להם יתרון מוחלט בכדורים החוזרים, ובזה מה שמבטא את יתרונם של 11 הנקודות במשחק. מספר 5 הוא מול אמרוביץ'. יש עוד הרבה זמן על שעון הזריקות, עוד 12 שניות, שוב מול אמרוביץ'. הולך פנימה, כדור חוזר, שוב, כדור חוזר בהתקפה וסל, ו-41-28, והמצב רע מבחינת מכבי תל אביב. 16-9. היא הייתה ב-27-28. כן, ומאז קלה רק נקודה אחת. רד ליף, דקה אחת עכשיו לסיום המחצית הראשונה, ג'אנצ'י מקבל. לא הרבה זמן, עוד 7 שניות. כדור של מכבי תל אביב, 30 שניות חדש. ועוד 52 שניות לסיום המחצית, 41-28-13, זה היתרון הגדול ביותר שהיה לה לציבונה, היא עושה בדיוק כמו שהיא צריכה לעשות בדקות האחרונות של המחצית. כן, מכבי ממשיכה לעשות התקפות מבולגנות, ההתקפה עומדת, ברד ליף לצערי לא מוכיח את עצמו שוב כרכז, שני הגבוהים של מכבי לא מספיק תוקפנים באזור הצבע, והתוצאה, ההתקפה חסרה כל שיטה, מתרחקת מהסל והכדורים נאבדים יותר מדי בקלות. עכשיו רפש המבקש פסק זמן, בוא נראה את ברד ליף. איזה יופי, הם שומרים. שטיינאואר. הנקודת האור של מכבי במשחק הזה. תומר שטיינאואר, עם 8 נקודות, מוביל את רשימת הקלעים של מכבי. לא יאומן. תום צ'מברס עם 7 נקודות שני, יחד עם דורון ג'אמצ'י. 8 נקודות, גבי, גם עם 100% הצלחה מן השדה. 41-30, פסק זמן שביקש רפשה. כן, זה... נותר לנו רק להרהר מה היה קורה, אילו שטיינהר לא יעלה למגרש. כאן אנחנו רואים הילוך חוזר, רואים את התקפה של מכבי, תומר משתחרר לרגע וזורק מבחוץ. בדרך כלל זה לא מה שאתה רוצה שהשחקן הגבוה שלך יזרוק מטווח השלוש, אבל הפעם זה הצליח. תומר שטיינהר עם 8 נקודות, צ'מברס עם 7, ג'אמצ'י עם 7, קטש עם 6, דניאל עם 2, צ'ורצ'יץ' כמובן חסר, כמו אוויר ל... מכבי תל אביב במשחק הזה. והנפלד, כוכב ההתקפה של מכבי לפני שבועיים נגד ברצלונה, פשוט לא נראה על המגרש לחלוטין. שוב עושה את מהלך שלוש העבירות המוקדמות, בדיוק כמו בולוניה, ומוטט עצמו על הספסל, מחוסר ברירה כמובן. 33 שניות, ובואו נראה את ההתקפה של ציבונה, כשצ'יימברס מסביר משהו לג'אמצ'י, מכבי תצטרך, זאת אומרת, ציבונה תנסי עכשיו ללכת על זריקה מאוחרת ככל האפשר כדי לחסוך ממכבי וכדי למנוע ממנה זמן התקפה ככל שניתן. 41-30, לזכותה של ציבונה, מכבי שוב בפיגור עמוק כאן ביד אליהו במשחק בית. זה קורה לה לכל אורך משחקי הבית העונה, זה קרה לה גם בשנה שעברה. אבל סוף טוב, הכל טוב, עד כה העונה. בבקשה. אבל יש להם עוד מספיק זמן, עוד 7 שניות, עוד 4 שניות, בואו נראה את ג'אמצ'י. ברדליף זורק ל-3, ופוגע. אין לי שהוא מסמן רק 2, כן, הנה, הוא דרך על הקו, אבל הוא מצמצם את הנזק, כמו שאומרים. 43-32, הנקודות הראשונות של ברדליף חשובות מאוד, זה 11 נקודות יתרון במחצית, לזכותה של ציבונה זגרד, ומכבי תצטרך למצוא הרבה מאוד פתרונות בחדר ההלבשה במחצית. שתי מילים... גבי, ואנחנו מחזירים שידור. מחצית פושרת, גרועה ביותר מבחינת התקפה. השאלה האם נדב יחזור ויוכל להוביל את הקבוצה לקאמבק של ממש. כן, ועכשיו אומרים לנו שצ'ורצ'יץ' לא יוכל לשחק יותר, הוא חצוע בגב, וכבר ברור לחלוטין שמכבי תצטרך
לנסות ולהסתדר בלעדיו במשחק הקשה הזה ביד אליהו. עד כאן, בשלב הזה, חזרה לאולפן בירושלים. שוב שלום לכם מן ההיכל. 43-36, שני סלים של מכבי מהירים מאוד בתחילת המחצית השנייה. ג'אמצ'י ראיתם, מוטי דניאל קצת יותר מוקדם, מן איבוד כדור של ציבונה. מכבי ב-50 שניות סגרה ל-7 הפרש. 43-36, שני סלים, הקהל הרמים מאוד עכשיו. וטום צ'יימברס עכשיו באיש שנחסם. מספר 5 שם הוא מול אמרוביץ'. עכשיו דקה אחת בתוך המחצית השנייה, שוב 43-36 לזכותה של ציבונה. מספר 11 שם הוא מרצ'ליץ', ומי שעושה את הנקודות זה פצ'ינוביץ'. נקודות ראשונות של ציבונה במחצית השנייה, שוב 9 הפרש לציבונה. ההרכב של מכבי מוזר, אני מוכרח לומר שאם אני הייתי מאמן הייתי מלא את תומר שיש לו ערב יוצא מן הכלל וגם צריכים את הגובה שלו מתחת לסל וגם עובד טוב עם צ'מבר, במקום זה מוטי דניאל ממלא את מקומו של צ'ורצ'יץ' וזה מחליש מאוד את מכבי במאבקי הגובה מתחת לסל. וגם ככה היא בבעיה גדולה, המאזן הוא 16 כדורים חוזרים לעומת 9 לזכות הקבוצה המובילה. איזה יופי צ'מבר. נקודות ראשונות לתום צ'מבר במחצית השנייה הוא מגיע ל-9. יש לו את היכולת, יש לו את הכוח, יש לו את החדירה, תראו מה שהוא עושה כאן. יופי של כניסה, ראינו שתי כניסות שלו במחצית הראשונה וגם נקודות הפעם. 45-38, כדור של מספר 5 של מול אמרוביץ'. עכשיו הכדור הזה הולך נימה למרזיץ', כדור חוזר של מכבי תל אביב. עכשיו כן, ג'אמצ'י רץ עם הכדור הזה למתפרצת, יחד עם קטש ונבלם. כן, אבל... אי הבנה גדולה. ככה הרבה מלחמה עשתה מכבי בהגנה במהלך האחרון, אבל לא יצאה מזה עם תוצרת, מתפרצת, נבלמה. תראו את רלף, תראו את האכזבה של האיש הזה מן המהלך האחרון. גרגוב עם הכדור, גרגוב הוא... קלה 3 מצטיין, ראיתם את זה כבר? עכשיו מרצ'ליץ', שוב גרגוב בעמדת הרכז עכשיו. היה את הכדור שלהם מצוינת, כדור חוזר נפלא של מוטי דניאל והכדור של מכבי תל אביב. מוטי דניאל מבקש את העבירה מן השופט ולא מקבל אותה, עכשיו קטש שומר על הכדור, מצליח לשמור על הכדור, הולך פנימה בכוח ו... לא מצליח לעשות את הנקודות. חבל. שני מהלכים של מכבי, שתי מתפרצות שנבלמו, ותראו מה קורה מן העבר השני, יש עבירה. בואו נראה למי, אני חושב שלמוטי דניאל, מיד נראה. כן, מוטי דניאל. עבירה שלישית. עבירה שלישית גם למוטי דניאל, גם לנדב עכשיו. ושניהם על המגרש ויש למכבי בעיה, והבעיה מספר אחת, אני אומר את זה כבר שבועיים, זה עודד קטש, הריכוז שלו לא אחראי, רשלני, לא מרוכז, ולכן כל ההתקפה לא נעה כפי שצריך. מרזיץ' עכשיו, שהפעם נדב ממשיך לשמור עליו, גרגוב, ג'אמצ'י יוצא אליו וניסיון למנוע את הזריקה ל-3 וג'אמצ'י מבצע עבירה. 16-32 לסיום המשחק, 45-38 לזכותה של ציבונה. גרגוב, מרמלוביץ' מספר 11 הוא מרצ'ליץ', גרגוב למרזיץ', תראו את הנעת הכדור, תראו את הנעת הכדור. כדור חוזר של ג'אמצ'י,
יש למכבי מזל שהנעת הכדור הזאת מסתיימת בהחטאה. עכשיו תום צ'יימברס, בואו נראה אותו. יפה למוטי דניאל, אוי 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 אוי, כמה חבל, כמה חבל. כמה חבל. מוטי דניאל מאבד את הכדור, מרצ'ליץ' מן העבר השני, שוב 9 הפרש לזכותה של ציבונה. מכבי מקבלת הזדמנויות ומאבדת אותם. שוב, פעולה טובה של צ'יימברס, שראה את מוטי דניאל הפנוי. בהחלט, אני חושב ש... עודד קטש. יורק לשלוש, ופוגע, תום צ'יימברס. מגיע ל-12, מספרים כפולים לתום צ'יימברס ביד אליהו, מזל טוב. 47-41. יפש הכועס, רלף מרוצה. זה רק 6 הפרש בזכותה של הקבוצה האורחת מקרואטיה. ומכבי מייצרת עכשיו שמירה. צעדים, כדור של מכבי תל אביב. עיבוד הכדור הזה היה של פצ'ינוביץ', ואני רואה את רפש המכין לחילוף את סקלינה, הבחור הצעיר שפתח במשחק, כנראה במקומו של פצ'ינוביץ', שנראה קצת בבולבל בדקות האחרונות. סל שלוש שני לתום צ'יימברס בגביע אירופה לאלופות, הראשון היה מול בנפיקה. יופי לדורון ג'אמצ'י, והנה הנקודות. נוטי דניאל מקבל את הקרדיט על האסיסט, ג'אמצ'י עושה את הנקודות, מגיע ל-11, זה 47-43 לזכותה של ציבונה. מכבי עכשיו לוחצת בהגנה, 14 דקות 54 לסיום המשחק הזה. יופי, תום צ'יימברס, כדור חוזר, קטש. מרסיץ' מבקש עבירה ולא מקבל אותה, העבירה היא של מספר 5 של מולן רוביץ'. כן, ראינו את הכדור החוזר בכל המשחק של תום צ'יימברס, לא יאומן שהוא משחק מתחת לסל. אני עדיין חושב שהמפתח להצלחה של מכבי במשחק הזה, מלבד המשך ההגנה לוחצת כפי שכבר התחנת, כמובן משחק התקפה יותר מסודר עם רכז, שהוא בעצם זה שמכוון את המערכים של הקבוצה, מה שלא ראינו כל אורך המשחק כל ערב. קטש אל מוטי דניאל, מוטי מצליח לשמור על הכדור, חבל. עוד איבוד כדור של מכבי תל אביב, הפעם מוטי דניאל האיש ניסה להכניס פנימה לצ'יימברס ולא הצליח. אני רואה שברד מיף הוא אופציית החילוף הבאה של מכבי תל אביב, עוד מעט נראה במקומו של מי. מרזיץ'. תום צ'יימברס. הפעם, צריך לומר, יש כבר בגדים למלך, הוא נראה הרבה הרבה יותר טוב מאשר בפעות הקודמות שלו. יש לו 12 נקודות, ראיתם את הפעולה הזאת. והקהל מעודד אותו עם כל כך הרבה רצון להכניס אותו למשחק. נקודות של סקלין עכשיו, זה 48, 49, 43 לזכותה של ציבונה. שוב, כדור חוזר בהתקפה של הקבוצה הקרואטית ונקודות. כן, והחילוף הזה שאנחנו רואים, ברד ליף במקומו עתיד דניאל, הוא חילוף מעניין, הוא יכול להוסיף מהירות ואחוזי קליעה טובים למכבי, אבל מוריד עוד יותר את הגובה של מכבי מול הקרואטים מתחת לסל. צ'יימברס בעצם הוא עכשיו הגבוה היחיד שיכול להילחם מתחת לסל. הוא משחק כרחוק מן הסל. הנה הוא נותן לקטש עכשיו, וקטש הולך לפנימה. יש סל, יש גם עבירה לעוד את קטש. רפשה, המאמן הקרואטי, פחד מאוד מקטש. הוא ראה אותו עם נקראת הקדטים במיטבו, וקטש עד עכשיו לא סיפק לו שחורה בעניין הזה. אולי עכשיו הוא יתחיל לעשות את זה. עוד את קטש עד עכשיו עם 8 נקודות, 49-46 עכשיו. 3 במהלך האחרון לעוד את קטש. 13 דקות 45 לסיום המשחק. 3 נקודות יתרון לזכותה של ציבונה זאגרב. מכבי צריכה להמשיך וללחוץ. מספר 5 שם הוא מול אמרוביץ', הכדור הולך פנימה לסקלין. מול אמרוביץ', שוב סקלין. כדור חוזר של נדב אנפט. איזה כדור חוזר? זה היה ארבול. קטש. יפה. יופי. סל, לא. מהלכים יפים מאוד של ההתקפה של מכבי תל אביב עכשיו. צ'יימברס עושה עבודה נפלאה, צריך לומר את זה, לא במובן של צבירת נקודות, אלא בכל המנהיגות, בארגון המשחק, בפרגון לחברים. זה איש שרואה אחרים על המגרש, רואה, מוסר ובונה את ההתקפה של מכבי תל אביב. בהחלט, הטכניקה שלו נפגעה והביצועים שלו נפגעו כמובן לאור החלודה שעלתה עליו במשך החודשים שהוא לא שיחק, אבל ראיית המשחק שלו, הבנת הכדורסל, לא נפגעו.
גם הכימיה בינינו ובין השחקנים, החברים החדשים שלו יוצאת מן הכלל, וכאשר צ'ורצ'יץ' נמצא בחוץ, הוא בהחלט מספק את סחורת המנהיגות שמכבי כל כך זקוקה לה בדקות אלה. אבל אני עדיין שואל, איפה טונר שטיינהאו? בערב כזה מוצלח שאתה צריך שחקן גבוה מסוגו מתחת לסל. רק אחת, לזכותה של ציבונה, התחילה את המחצית הזאת ביתרון של 11-13-07 לסיום המשחק הזה. אסור להשאיר אותם לשלוש, כדור חוזר, מכבי תל אביב, צ'יימברס לוקח אותו, מחכה בסבלנות, ועושה סדר. בלי שום ספק, האיש שמנהיג את הקבוצה עכשיו על המגרש, זה האיש שצריך להנהיג אותה, זה האיש שמשלמים לו כל כך הרבה כדי להנהיג אותה, טום צ'יימברס. הנה הוא עכשיו הולך פנימה, עבירה על טום צ'יימברס. צ'יימברס אקטיבי, צ'יימברס אגרסיבי, כמו שאתה אומר, הפך למנהיג הצוף הקבוצה בכל החנסיבות, וזו היה יכול לעבור ברגע טוב יותר, כאשר השחקן היציב ביותר של מכבי לכל רחב עונה, השחקן הציר נמצא על הספסל לצרינו עד סוף המשחק. קהל צועק כאן טום צ'יימברס, ויש נחת בפעם הראשונה משחקן הרכש הגדול הזה שהגיע מן ה-NBA. עד עכשיו הוא אחת משתיים, מן הקו, אחת משלוש, סליחה, מן הקו. הנה השוויון, שוויון 49, ואחרי הרבה הרבה זמן מתחילת המשחק, מכבי מצליחה לחזור למצב של שוויון, ואלנוביץ' עם הכדור עכשיו לזכותה של ציבונה. מספר 11 עכשיו הוא מרצ'ליץ', כדור חוזר, של צ'יימברס עם קטש, קטש לוקח אותו בסופו של דבר, רפש המבקש פסק זמן, צ'יימברס מקבל, לא ממהר, יופי מכניס פנימה לברד ליף, צ'יימברס, עוד עבירה, של מספר 12 של זוריץ', ושוב, טום צ'יימברס, כשהוא הולך פנימה, חייבים לעשות עליו עבירה כדי לעצור אותו, יש לו מסה, יש לו גוף, יש לו כוח, יש לו יכולת, כדור של מכבי תל אביב. עכשיו הוא צריך לזהר, הוא הולך פה לשופט, כן, הוא מדבר יותר מדי עם השופט, קיבל כבר פאול טכני אחד שפגע בקבוצה, אסור שהדבר הזה יימשך, רלף מוכרח להרגיע אותו, הולך לו הכל בסדר, אסור עכשיו לשבור את הרצף הזה על ידי שטויות, כמו דיבורים מיותרים עם השופט. כן, טום צ'יימברס במחצית הראשונה קיבל עבירת טכני נגדו, הוא אמר לשופט משהו, אני יכול להגיד לכם שהתחיל ב-F גדולה באנגלית, מי שמבין, מבין, על כל פנים, 13 נקודות לצ'יימברס, 62 אחוזי הצלחה מן השדה. עכשיו יש לו כבר גם שני כדורים חוזרים, לא, שלושה כדורים חוזרים במאזן שלו. כן, מכבי חייבת עכשיו באמת לא לפגר, ראינו מצב כזה ממש ערב, הערנו על זה, אתה וגם נשנינו, ערב סיום המחצית הראשונה, מכבי סגרה פער עצום ונתנה להזדמנויות לברוח מן הידיים והחזיר את המומנטום, את התנופה למשחק של ציבונה. ציבונה נראית קצת מבולבלת, אולי קצת עייפה, המאמן מרבה בחילופים, הוא לא מרוצה מתפקוד השחקנים שלו, אסור למכבי כעת לעשות שטויות, צריכים לקחת זריקות אחראיות, צריכים ללכת להתקפה מסודרת, אנחנו בבית, לא בוער לנו שום דבר, אסור לנו לבזבז את ההזדמנות שהקבוצה השנייה נמצאת קצת על הקרשים בגלל העייפות. כן, טום צ'יימברס מרבה לפנות השופטים, אני רואה את זה עכשיו כאן מקרוב, וצריך להיזהר מזה, השופטים האלה. קטש. ברד ליף. קטש. מכבי יכולה לעלות ליתרון ראשון בהתקפה הזאת. תראות השמירה על טום צ'יימברס. ג'אמצ'י מקבל, זורק לשלוש. והכדור החוזר של הקרואטים, של ציבונה. 12 דקות לסיום המשחק הזה, אלנוביץ' עם הכדור, לזכותה של ציבונה זאגרוב. עכשיו מספר 5 הוא מולמרוביץ', מספר 12 זוריץ', שוב מולמרוביץ', זוריץ', אלנוביץ', הם שחקים בלי מרזיץ', דקות ארוכות, עוד 4-3 שניות, אלנוביץ' זורק, כדור חוזר של דורו ג'אמצ'י, יפה מאוד. עבירה של מספר 15 של סקלין. דורון ג'אמצ'י לכדור חוזר, ולראות את דורון ג'אמצ'י שותף בכדורים החוזרים, זה אחד הסודות להצלחה. כן, והוא משחק הרבה מתחת לסל גם כן בהתקפה, אבל אחד הכלי הנשק הסודיים של מכבי שכל אירופה כבר מכירה, הסוד כזה גלוי, זה ג'אמצ'י זורק מבחוץ לשלוש, ועד שהנשק הזה לא חוזר זה מקל את החיים על הקרואטים, שסוגרים את הכניסה אל הסל, מתחת לסל, הרבה יותר בקלות מול צ'יימברס. הוא מוכרח למצוא את הדרך, את היד הטובה הזאת שמעוררת את כל הקביצה ומוציאה את הקביצה השנייה מבחינה הגנתית משיווי משקלה. כן, ראיתם את צ'ורצ'יץ' על הספסל, לידו היה רופא הקביצה, דוקטור טדי פינקלשטיין, וצ'ורצ'יץ' כידוע כבר לא יוכל לשחק במשחק הזה. עכשיו צ'יימברס,
לנדב, יופי, איזה מסירה נהדרת של תום צ'מברס לנדב אינפלד. נקודות עוד לא יצא מזה, אבל עבירה יש של זוריץ', עבירה שלישית שלו. שש עבירות קבוצתיות ליוגוסלבים, גם זה יכול להיות גורם, לקרואטים, סליחה, אנחנו רואים שהקבוצה עצבנית, עושה שביעות, המאמן מרבה בחילופים, שוב שני חילופים, חילופים בסיתונות, הוא לא שקט לרגע, הוא איננו רגוע, הוא לא רואה את הקבוצה שלו מבצעת את מה שהוא רוצה. כן, הוא הולך להכניס את מרזיץ' וגם את אליהוג'יץ', שני שחקנים שעשו לו את היתרון הגדול בתחילת המשחק הזה. נדב, עכשיו עם הנקודה הראשונה שלו במשחק, והיתרון הראשון של מכבי תל אביב במשחק הזה, 50-49. אלנוביץ' עם הכדור. גם כשהאיש ששומר עליו ומנסה ללחוץ עליו. לא, זו זריקה איומה, כדור של מכבי תל אביב. קטש, האיש שהכפיעו מספר 12, זוריץ'. בוא נראה עכשיו את ברדלי. יש, ברדלי. נכנס עם כוח, הולך פנימה. עושה 2, 52-49 לזכותה של מכבי תל אביב. ברדלי עם 6 נקודות במשחק הזה. אלנוביץ'. מכבי צריכה להמשיך ללחוץ על ההרכב הזה של הקבוצה הקרואטית. מספר 11 שם הוא מרצ'ליץ', עבירה של עודד קטש. עכשיו השמירה היא שמירה, עכשיו ההגנה היא הגנה, ויאפשר את החילופים שהמאמן רפש הרסה. הוא יכניס למשחק את אליהוג'יץ' ואת מרזיץ', ויוציא את מספר 12 את זוריץ' עם 3 עבירות, ואת מספר 15, הבחור הצעיר סקלין, שיש לו 2 עבירות. ההתקפה שלו הייתה איומה ונוראה בדקות האחרונות, הוא מוכרח לחולל שינוי. מרסיץ' כמובן, השחקן הטוב ביותר שלו, אתה הערת שהוא ישב בחוץ דקות רבות, אפשר לומר, ככה נראתה באמת ההתקפה שלהם, שעשתה שגיאה אחרי שגיאה. מספר 5 מול אמרוביץ', עכשיו עם הכדור קטש, האיש האחראי עליו. אלנוביץ', ג'אמצ'י יוצא לשבור, ג'אמצ'י עושה עבודה טובה בשמירה היום. אליהוג'יץ', אלנוביץ', והנה, ברדלי, ג'אמצ'י נגע לו בכדור, הזיז לו אותו. עכשיו ברדי בכדור, אל דורון ג'אמצ'י, צ'מברס עומד. לא ממהר לשום מקום, תום צ'מברס. לכדור של ברדלי. עבודה טובה מאוד עכשיו של ברדלי. תום צ'מברס היה קרוב לאיבוד כדור. למעשה איבד אותו וברדלי חטף אותו בחזרה. קטש, 9:54 לסיום המשחק הזה. נדב אינפלד. הולך פנימה, כן נדב. סלסה די ראשון לנדב, זה 54-49. 5 הפרש לזכותה של מכבי תל אביב. נדב אינפל עם סל השדה הראשון שלו, סל אופייני מאוד עם הרבה מאוד כוח בכניסה, והכדור הזה מתנדנד אבל נכנס. וזה מה שהיה חסר כל המחצית הראשונה, וזה מה שהיה חסר בבולוניה למכבי במשך דקות רבות פה. עכשיו עברה רביעית לנדב אינפל, זה חדשות לא טובות. 54-49, 9:32 לסיום המשחק. אלנוביץ' הולך לזרוק. רלף מסתכל על הספסל ולא כל כך מאפר את הפתרון, כי נדב כל כך חשוב. כן, הוא לוקח חימור גדול שהוא לא מוציא את נדב כאשר נותנו 9.5 דקות לסוף המשחק. אולי סומך על רחמי השופטים, מה שבגביע אירופה בדרך כלל לא משתלם השנה. לא תהיה לו ברירה להקים מהספסל או את מוטי דניאל או את תומר, מה שהוא לא עשה כל המחצית. 54-50, 1-2 לאלנוביץ'. אלנוביץ' עם 4 נקודות עד עכשיו, מרזיץ' עם 11, מוביל את ציבונה זגרב. 54-50, קטש עם הכדור למכבי תל אביב, ליף מקבל עכשיו. קטש, צ'יימברס, צ'יימברס, יופי, עבירה של מספר 13 על יוג'יץ', עבירה שלישית שלו, חשוב מאוד. ושמינית קבוצתית, מכאן והלאה זורקים הכל. חשוב מאוד, משום שכל שחקן גבוה שמקבל עבירה, יתקשה אחר כך לשמור על תום צ'מברס בכניסות האלה, ומוטי דניאל מחליף את נדב אינפלד. חילוף מתבקש, כמובן נובע מבעיה של עבירות. כן, גם למוטי אגב יש כבר 3 עבירות, ויש כאן בהחלט בעיה. וצ'מברס חייב לשפר את האחוזים שלו מהקו. נקודה ה-15 או 14 של צ'מברס. ה-14 של צ'מברס עד עכשיו. השיא שלו זה 14 נקודות מול בנפיקה, הוא יכול עכשיו לעבור את זה. כן, לעבור את השיא, בגביע אירופה כמובן. אכן כך, 15 לתום צ'יימברס, 6 למכבי תל אביב, 56-50. אליהוג'יץ', אלנוביץ', מרזיץ', הולך לפנימה, שומר על הכדור, 14 שניות על שעון הזריקות. מרזיץ' מכניס פנימה, ואליהוג'יץ' מצליח לשמור על הכדור.
יופי, מוטי דניאל, עבודת שמירה מצוינת ועזרה של מוטי דניאל שם. עכשיו בוא נראה צ'מברס. איי איי איי, חבל. ניסיון מעניין של צ'מברס, עבירה של קטש. ראיתי את רלף אומר לו, תציע בכוח, תפסיק לעשות את ההיפוך הזה, את הצעד המיותר. קרא לו צ'מברס, מה לעשות, זה לא הלך. רציתי, באמת רציתי. הוא התראיין לפני המשחק, אמר שזה מה שהוא יעשה, ישחק כשחקן ציר לכל דבר עם הגב מתחת לסל באזור הצבע. הוא לא עשה זאת, והתנועה המתוחכמת הזאת לא הסתיימה בסל. כדור חוזר של הקבוצה הקרואטית של ציבונה, ושוב כדור חוזר בהתקפה, על זה צריך לנסות ולהתגבר במהירות. 8 דקות 25 לסיום המשחק הזה. והנקודות הן של אליהוג'יץ', אליהוג'יץ' עם 11 נקודות, כמו מרזיץ', 56-52, ברדלי, צ'מברס נראה לי מעט עייף, קטש, צריך לזכור שיש את תומר שטיינר על הספסל, אבל רלף רוצה הרכב מהיר, זריז, והעבירה על קטש שילך כמובן אל הקו, אלנוביץ' האיש שמבצע אותה, עבירה שנייה שלו. צריך להעיר שכמובן אנחנו מעוניינים במכבי ולא בקבוצה הקרואטית ולא בקבוצת האורחות, אבל כמעט כל הקבוצות האורחות מגיעות לאיזו נקודת שבירה באמצע המחצית השנייה, שהעייפות באמת פשוט מביאה אותם לעשות כל מיני שטויות, זריקות גרועות, עבירות מיותרות. זה הרגע שהקרואטים מאבדים קצת את העשתונות, וזה הרגע בשביל מכבי לברוח, להכריע את המשחק לטובתה. מכבי עכשיו תזרוק יותר, משום שציבונה כבר מעבר לתחום העבירות המותר במחצית. מכבי רק עם 5 עבירות, יש לה עוד שתי עבירות לבזבז, מה שנקרא, לפני זריקות. 58-52, לזכותה של מכבי תל אביב. מספר 5 הוא מול מרוביץ', עבירה של מוטי דניאל, רביעית של מוטי דניאל, זה לא טוב. דחף את מרזיץ', קשה לשמור עליו, הוא נע המון מרזיץ', והשומר שלו צריך לרוץ אחריו ונעזר בידיים, וזאת העבירה הרביעית של מוטי דניאל. פה נדב עם 4 עבירות, שני השומרים של מרזיץ', הוא שחק כבר 8 עבירות משני השומרים שלו. אין ברירה להמשיך לתת לו לשחק, ואם הוא יצא אז אפשר להכניס את נדב, אם נדב יצא אפשר להכניס את תומר, יש עדיין משהו על הספסל. מרצ'ליץ', הנה סל 3, נדמה לי שזה הראשון של הקרואטים במחצית השנייה, הסל הזה של מרצ'ליץ'. צ'מברס עייף, קצת מתקשה להגיע למשחק ההתקפה. עכשיו, איך נשמר עליו? נגד צ'מברס. כן, בטח נגד צ'מברס. כן, כפי שהבחנת, העייפות שלו נותנת את אותותיה ועושה שגיאות, וזה רגע להחליף, וזה מה שעומד לקרות כנראה עם תומר. עבירה שלישית של צ'מברס, ורלף מבין שצ'מברס צריך קצת עזרה, הוא מחליף אותו, נותן לו קצת לנוע, נותן לו קצת אוויר, 58-55 למכבי תל אביב, כן, הוא דחף, אבל צריך להגיד שאליהוג'יץ' הרבה לפני, משתמש בידיים כדי לעצור אותו, ועל זה הם לא שרקו, אבל הוא עשה את זה בצורה גסה מדי, הוא בוטה מדי. אלנוביץ', 58-55 למכבי תל אביב. זה גם הייתה עבירה השביעית של מכבי במאזן המצטבר, באמת העבירה מבוזבזת. יותר יפה נבן שומר, מרזיץ' הולך פנימה ועושה 2 מזה, 58-57 למכבי תל אביב. שוב, מכבי נתקע קצת. יתרון בורח. כן, בואו נראה את קטש, הולך כל הדרך ולא עושה מזה נקודות. רדליף עם העבירה הזאת. יש שתי זריקות לזכותה של ציבונה. והיתרון ברח. כן, ושוב קטש בכניסה ממש בכוח. בלי לשתף את החברים לקבוצה, יש לו קלעים טובים מסביב, יש לו את ג'אמצ'י ויש לו את מוטי דניאל. שכולם גבוהים ממנו גם. הוא עשה כמה וכמה שגיאות מן הסוג הזה. רכש צעיר וחסר ניסיון, וזה שכר הלימוד שהוא משלם בליגה הקשה הזאת של גביע אירופה. מרצ'ליץ' משווה ל-58-58, 6 דקות 57, הרבה זמן יש עוד לשחק כאן ביד אליהו. מעניין שהמשחק הזה, הנה שוב מהפך, היתרון חוזר לציבונה. מעניין שהמשחק הזה הולך על רצף של נקודות, פעם למכבי ופעם לציבונה. קבוצות מתנסות לסוג של ערפל, ערפל בתוך המשחק הזה, ולא מצליחות לייצר נקודות. נסיגה. זה תלוי כמובן בהרכיבים הקרואטים, עם ההרכיב החזק שלהם, עם הכוכבים שלהם, מרסיץ' וליהוג'יץ', שקובעים את לוב הנקודות שלהם, וזה כמובן אפשר... אופס. קטש, עבירת תוקף. וזה נכון, אתה יודע, הקהל שורק בוז, אבל זה נכון, הוא משתמש בידיים, תראו, תראו מה שהוא עושה.
אין כל ספק, אין כל ספק. מול עיני השופט בצורה מאוד בוטה, עבירה מיותרת לחלוטין, ששוב נובעת מחוסר הניסיון, מהנטייה של הרכז הצעיר הזה, לעשות דברים בעצמו במקום למסור את הכדור לחברים שלו, שזה תפקידו הטבעי של רכז. כן, עכשיו מכבי עם אופציית שני הגבוהים, גם שטיינר וגם תום צ'יימברס. אבל מי ירכז? ברדמיף ירכז, כן. כן, זאת נקודת תורפה של מכבי כל העונה, רכז מחליף, לא טבעי, שלא מוביל כדור טוב ולא מחזרר טוב. מוזיץ', כדור חוזר של ברדמיף. תא הנדירה של הבחור הזה, בואו נראה ג'אמצ'י. קצת מהר מדי, אבל הוא עושה שלוש בעניין הזה. אתה יכול להגיד עד מחר מהר מדי, כשזה נכנס, זה נכנס. 61-59, דורון ג'אמצ'י מגיע ל-14 במהלך הזה. 2 למכבי תל אביב, 6 דקות 0-8 לסיום המשחק הזה. מרזיץ', צריך להיזהר מלתת לו לזרוק. בולמרוביץ', שמספר 5 עם הכדור. מרזיץ', על צ'יימברס. מיסמץ'. כן, מיסמץ', והוא נמנע מעבירה. תום צ'יימברס, שוויון 61, עכשיו ג'אמצ'י, לא צריך למהר לשום מקום, צריך לסדר. עכשיו ברדמיף יעשה סדר בהתקפה הזאת. שוויון 61, 5 דקות 40 לסיום המשחק. ג'אמצ'י יורה לשלוש ופוגע. עכשיו שלוש עוקב שני לדורון ג'אמצ'י. מזכיר לך את המשחק נגד הצרפתים ודאי. לא יפתוח. 5 לדורון ג'אמצ'י, 17 נקודות. 3 מ-4 מטווח 3 הנקודות, זה הכי חשוב. מרצ'ליץ', אלנוביץ' עכשיו. מרזיץ', הוא ילך פנימה, על תום צ'יימברס. יש גם עבירה, איזה עבירה כיפשית של תום צ'יימברס עכשיו. אין ספק שהעייפות משחקת אצל השחקן המשונן הזה, שעשה את שלו מספיק, אולי צריך לתת לו לנוח, שיתאושש לשלבי הסיום. היום ונורא. היה פשוט צריך לוותר ולא לגעת בשחקן שלו, מאפשר למרזיץ' להשלים שלוש במהלך הזה, בלי שום סיבה. נדמה לי שהוא מחזיר את נדב. במקום צ'יימברס ודאי. שוויון 64. 5 דקות, 5 שניות עכשיו לסיום המשחק הזה. ברדמיף עם הכדור. מוטי דניאל. יופי לדורון ג'אמצ'י, יש את צ'יימברס. צעדים, צעדים. קסל, גם עבירה. חשבתי צעדים, אבל הוא לא שרק. הסל נחשב לתום צ'יימברס, מגיע ל-17. יש גם עבירה. 66-64. עבירה של אלנוביץ' היא עבירה השלישית שלו. כן, אבל העייפות ניכרת בפניו ובכל תנועות גופו של צ'יימברס. אני חושב שהוא מתחיל לעשות שגיאות באמת מיותרות לחלוטין, גם מתחת לסל בתור שחקן מגן וגם בהתקפה פשוט מתוך העייפות, וזה רגע להחליף אותו. ואני חושב שרלף שוקל את זה מיד לאחר קריאת נקודת העונשין הבא. אני חושב שהוא הלך פשוט לשאול אותו. רלף רואה כמובן שהוא עייף מאוד, הוא הלך פשוט לשאול אותו. הוא מסוגל. אם הוא רוצה להמשיך ויכול להמשיך. טוב, צ'יימברס עם 17 נקודות. 66-64 למכבי תל אביב. הנה הנקודה ה-18 של תום צ'יימברס. 67-64. יש לו 4 עבירות, צריך לזכור לתום צ'יימברס, צריך נורא נורא להיזהר. ומרזיץ' ילך עליו, נדב עכשיו האיש ששומר על מרזיץ'. גם הוא עם 4 עבירות. עבירה של מי? תומר. שטיינאוור הוא שורק. הוא שורק לתומר שטיינאוור, עבירה שלישית. בוא נראה. כן, הוא עשה את העבירה על ליהוג'יץ'. יש עכשיו חפצים מן הקהל, והקרוס כאן מבקש מהקהל להפסיק לזרוק חפצים. 67-64, הליהוג'יץ' הולך עכשיו לזרוק זרוקות עונשין. 4 דקות 45 לסיום המשחק הזה. עבירה של תומר שטיינאוור בניסיון להשיג כדור חוזר בהגנה, שלא עלה יפה, בסופו של דבר, הליהוג'יץ' על הקו. קלות קלות, כן. קלות הראשון שלו בפנים, יש לו 12 נקודות. אנחנו קרובים מאוד לדקות ההכרעה המפורסמות, ורלף מוכרח להחזיר בקרוב את קטש לשדה כדי לעשות סדר במגרש, מה שלא קיים עם ברד בתור מרכז, על מנת שמכבי לא תאבד כדורים. כן. על מנת שמכבי לא תאבד כדורים ולא תקבל את השליטה בהתקפה. כרגע הוא הפיק דקות טובות מאוד מברד ליף, שנתן לקטש את מה שהוא היה צריך, את דקות המנוחה. אני מעריך שעוד חצי דקה, דקה נראה במגרש שוב את קטש, והוא ינסה לחזור להרכיב החזק ביותר שעומד לרשותו. 4-42 למכבי תל אביב. טוב, יש עבירה. תום צ'יימבר, יש עבירה. יופי.
טוב, הולך לצ'מברס. כן. זה הרביעית של אלנוביץ', הרכז הראשון של ציבונה. הוא יעמיד את ברד ליף על הקו, בדרך כלל קלה עונשין טוב, 67-65, מכבי תל אביב, 4-31 לסיום, המשחק הזה זה כבר 68-65. מה יש לברד? לברד יש 7 נקודות, הוא 3-3 מן הקו. אלנוביץ', 3 הפרש למכבי תל אביב, ואלנוביץ' הולך פנימה. עכשיו מרזיץ' כשנדב שומר עליו, אלנוביץ' הולך פנימה, עושה את העבירה דורון ג'אמצ'י, אבל זה יעמיד את אלנוביץ' על הקו. בואו נראה מה יש לאלנוביץ' עד עכשיו, יש לו 1-2 בזריקות העונשין. בדרך כלל קלה עונשין טוב אלנוביץ', להזכירכם, הרכז הראשון של נבחרת קרואטיה, הבחור הזה, גם של הקבוצה הזאת, גם ב-15. ג'אמצ'י אחד השחקנים הבודדים במכבי שעדיין אין לו בעיית עבירות, אז הוא לקח לעצמו את החופש לעשות את העבירה הזאת שלא הועילה הרבה, אבל הוא מנסה לשמור חזק על הרכז המצוין הזה. והנה משהו כבר השתלם. ב-68-66, 1-2 לאלנוביץ', מכבי תל אביב עם הכדור, 4 דקות, 10 שניות עכשיו לסיום המשחק הזה. ברד ליב עדיין בבדת הרכז, קטש על הספסל, נדב ומוטי דניאל עם 4 עבירות כל אחד. בוא נראה צ'מברס עכשיו, שיחק את העבירה, אבל הכדור הזה לא הולך פנימה. אלי הוג'יץ', עבירה רביעית. עבירה חמישית אלנוביץ'. הוא שרק לאלי הוג'יץ'. אני ראיתי שהוא סימן אלי הוג'יץ', יש פה טעות של הכרוז. לא, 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 העבירה היא של אלי הוג'יץ', טעות היא של הכרוז, עבירה רביעית, כן. אבל גם זה משמעותי, גם אלי הוג'יץ' וגם אלנוביץ', הרכז הראשון עם 4 עבירות, שזה יכול להיות גורם חשוב. והמאמן הקרואטי שהרבה בחילופים עד כה, לא מרבה בחילופים כרגע. הוא איננו מרוצה מן המשחק, אבל רואה שאין לו על הספסל שחקנים טובים יותר, ולכן הפסיק את ההיפראקטיביות שלו, אם מותר לומר כך, ורוצה עם ההרכב הזה לסיים את המשחק ככל שהוא יוכל. רוב צ'מברס בנקודה ה-19 שלו במשחק הוא 6-8 מן הקו עד עכשיו, ומכבי ביתרון של 3 נקודות. 69-66, 3-58 לסיום המשחק הזה. זה הנקודה ה-20 של טום צ'מברס. 20 נקודות לצ'מברס, 70-66, אלנוביץ' עם הכדור. כדי להישאר של הקבוצה הקרואטית, מכבי הייתה קרובה מאוד לחטוף את הכדור הזה, אבל זה לא עלה יפה. 3.43, יש פה בעיה עם שעון 30 השניות, מישהו שם שעון 30 חדש וזה לא יכול להיות. בהחלט טעות של מזכירות. אגב, המהלך האמיץ הזה של מכבי, שאומנם לא הניב חטיפת כדור, המהלך הזה מדגים עד כמה מכבי השתפרה בהגנה. השתפרה בהגנה ולכן זה הסוד. היא לא עושה דברים גדולים בהתקפה, לא באחוזים ולא במספרים אבסולוטיים, אבל ההגנה החריפה, האישית, הלוחצת הזאת, מאפשרת לה לעשות כל מיני דברים שלא הצליחה לעשות במשחקים הבאים, להישאר במשחק, ואולי גם לנצח, מקרובה מאוד מאוד לניצחון שנראה רחוק לחלוטין. 3.43, 70-66, ועכשיו מסדרים את השעון כאן ביד אליהו, הנה עכשיו הוא על 15 שניות, זה הזמן שנותר לציבונה בהתקפה הבאה שלהם. 19. אלנוביץ' הולך ממעל ג'אמצ'י, מוציא את זה החוצה לזריקת 3. אלנוביץ' 5 שניות, 4-3. עבירה היא של ברד ליף. כועס מאוד, אבל השופט תפס אותו בעבירה בניסיון לעצור את מולמרוביץ' בכניסה הזאת. בהחלט. זריקות למולמרוביץ'. אנחנו רואים נגיעה ברורה ביד של ברד ליף. עבירה השנייה שלו. כן. זה יעמיד את מולמרוביץ', 3.5 דקות לסיום המשחק על הקו, ב-70-66. ונדמה לי זאת הפעם הראשונה של הבחור הזה על הקו. כן. הרכז השני, המחליף בדרך כלל אלנוביץ', כאן הוא משחק יחד איתו. מחליף את הראשונה שלו.
מכבי עם שלושה שחקנים עם ארבע עבירות, צ'יימברס, נדב ומוטי דניאל, כולם שחקנים משמעותיים ביותר. אחת משתיים למול אמרוביץ', 70-67 למכבי תל אביב. רדליף ממשיך לרכז את מכבי בדקות ההכרעה. יש בזה סוג של הבעת אי אמון בקטש בדקות האלה. מוטי דניאל. יש גם 3.5 דקות, עוד יש סיכוי להחזיר את עודד אולי לדקה השתיים האחרונות. ג'אמצ'י פנימה לצ'יימברס. יופי, הנעת הכדור טובה עכשיו של מכבי. בוא נראה את מוטי דניאל. יש נקודות לברדלי. הנעת כדור, תתנית הסוד להצלחה. 72-67, לנוביץ'. אוף, זה רע. 3. כן, זה רע. הכדור הזה הולך פנימה. איזה סל. מול אמרוביץ'. חופשי לחלוטין לצערי. כן, אבל שוב הנעת כדור, היא שהביאה אותו למצב של חופשי לגמרי. צ'יימברס, צריך להיזהר מצעדים. אסור לו לכדרר. עבירה, צ'יימברס ילך אל הקו. עבירה היא של מספר 5, של מול אמרוביץ', האיש שירה את השלושה שראינו קודם, עבירה שלישית שלו. צ'יימברס זיהה את האפשרות להיכנס והלך ועשה נכון. יש לו עכשיו שתי זריקות. קבוצה משחקת על צ'יימברס, משחררת אותו, והוא נכנס לסל בצורה תוקפנית, מה שהוא לא עשה כל העונה, הביטחון חוזר אליו מרגע לרגע. כן, אבל עדיין הקבוצה לא מאפשרת לו מצבי קליעה נופים, הוא יוצר לעצמו את מצבי הקליעה. כן, צריך לזכור שהרכז הטבעי לא משחק, והשותף הטבעי שלו, צ'ורצ'יץ', לא משחק איתו. אפס בשתיים לצ'יימברס, זה מעיד על עייפות, לא, אין שום ספק בזה. בדרך כלל הוא טוב בהרבה מן הקו. עכשיו מול אמרוביץ'. לוקח את הכניסה, כדור חוזר של תום צ'יימברס, חשוב מאוד. ברדלי, שתי דקות 25. הרפש כאן המאמן קופץ לשמיים בטענה לעבירה ולא מקבל אותה. ברדלי, 17 שניות על שעון הזריקות. נדב מקבל עכשיו. לא הולך פנימה. לא. צ'יימברס, כדור חוזר. עבירה של אליהוג'יץ', עבירה חמישית, גמר את המשחק. הפעם אליהוג'יץ' גמר את המשחק. גורם חשוב, הקלה השני הכי טוב שלהם, שהיה די דומיננטי במחצית הראשונה בחוץ. משאיר בעצם את מרסיץ' בתור הכלי העיקרי, שאין לו מחצית שנייה טובה גם כן, ולקרואטים יש בעיה, אין להם שחקן שכולל באחוזים גבוהים במחצית הזאת. יש חילוף, מספר 14 ייכנס במקומו כמובן פצ'ינוביץ', פצ'ינוביץ' עם 3 עבירות עד עכשיו, וברדליף הולך אל הקו. ברדליף מצוין בעזרה בכדורים החוזרים, והוא לקח כאן כדור חוזר בהתקפה, יצר מזה עבירה, הוציא את אליהוג'יץ' והולך לזרוק זריקות עונשין. מכבי פצועה הערב, כואבת, צריך לזכור שצ'ורצ'יץ' לא משחקו על הספסל, אבל עכשיו ברדליף בנקודה העשירית שלו, הוא מגיע למספרים כפולים, מביא אותה לשלוש יתרון. 73-70. רענות. שוב, זריקות העונשין. מכבי החטיאה מארבע זריקות העונשין האחרונות שלה, 3. קולעת רק 66%, 20 מתוך 29. אלנוביץ' עם הכדור עכשיו. שוב, אלנוביץ' מזהה חור, הולך פנימה. וואו, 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 מרזיץ', האיש פגע בול אדיר ל-73-73, דקה 35 לסיום המשחק הזה. איזה שלשה של מרזיץ', הוא מגיע ל-21 נקודות בזריקה הזאת. דקה 29 לסיום המשחק. שוב, הנעת הכדור היא שעשתה את המצב הקל הזה לזכותה של הקבוצה הקרואטית. מוטי דניאל. תום צ'יימברס יקבל. צריך להיזהר מצעדים. והכדור יהיה של הקרואטים. דקה 12 לסיום המשחק, אלנוביץ'. כן, מכינים את עודד קאטה שיחזור ויעשה סדר בהתקפות האחרונות. כן, אולי קצת מאוחר מדי, אלנוביץ'. כן. מול אמרוביץ'. הולך פנימה. יש עבירה של דורון ג'אנצ'י. הוא שרק לעבירה לדורון ג'אנצ'י. 50 שניות לסיום המשחק, זה יעמיד את פצ'נוביץ' על הקו, וזהו פסק זמן שביקש רפשה.
כן, משחררים אותו בקלות רבה מדי, ודורון אין לו ברירה אלא לעצור אותו על ידי עבירה. מכבי קפאה על השמרים בחצי דקה האחרונה, וכנראה רול יבחן את זה על ידי החילוף הזה של הרכזים. אין לו ברירה להכניס את קטש כדי שהתקפות האחרונות תהיינה מסודרות יותר ולא יהיו איבודי כדורים. הייתה גם זריקה גרועה של תום צ'יימברס הפעם שהביאה להתקפה הזאת, אבל עדיין הוא קולע באחוזים טובים היום, ובוודאי שאין לבוא אליו בטענות ביום גדול כזה. 50 שניות, ובכל מקרה גם אחרי זרוקות העונשים של קצ'ינוביץ' עם הכדור אישייה של מכבי תל אביב, יישאר זמן התקפה לקבוצה הקרואטית להתקפה האחרונה במשחק. שוויון 73, 50 שניות לסיום המשחק הזה. למכבי היה יתרון של 4 בדקות ההכרעה, איבדה אותו עכשיו בסל 3 יוצא דופן מדהים של מרזיץ' במרחק גדול. זה סוג השחקן הגדול שהכדורסל הקרואטי מייצר. כן, אנחנו לעולם לא נוכל להתרגל למותחנים האלה של השניות האחרונות. כל משחקי הבית נוטים להיות כאלה במכבי, מורת העצבים של הקהל, היינו מוותרים על המתח הזה פעם. כן, שוב במכבי בלי צ'ורצ'יץ' היום, ובואו נראה מה יקרה בהמשך. קצ'ינוביץ' שמחפיא את הראשונה שלו. זה לא האיש שהקרואטים היו רוצים לראות על הקו במצב הזה. ומעלה את הציבון על יתרון של נקודה אחת, באחת ושתיים, 74-73. בין עוד אחריות עכשיו על קטש בניהול ההתקפה הזאת, צ'יימברס מקבל. מי ייקח אחריות? בואו נראה. לקח לו את הכדור, פשוט לקח לו את הכדור לטום צ'יימברס. 32 שניות, צריך אולי לבצע עבירה. עבירה, אין ברירה, אחרת אין סיכוי. עבירה ומהר. מהר. אלנוביץ'. גם שניסה ולא הצליח. כן. הנה מי שמבצע אותה הוא קטש. 21 שניות. זה יעמיד את מולמרוביץ' על הקו. וציבונה קרובה מאוד עכשיו לנצח את מכבי תל אביב ביד אליהו. 74-73. זה היה קצת אולי מאוחר. נכון, נדעי, ג'אנצ'י לא הצליח לבצע את העבירה, הוא ניסה ולא הצליח, וכמובן פחד מעבירה מכוונת. יש סיכוי? כן, זה אומר שלמכבי, אם לקבל את הכדור, עשוי להספיק סל של שתיים כדי להשוות. זה העייפות האדירה של צ'יימברס, אתה רואה את זה? אין לו צ'ורצ'יץ' לידו שיעזור לו. עשרים שניות, שתיים לציבונה, כדור של מכבי תל אביב עם עוד את קטש. מי ייקח את האחריות? קטש הולך לפנימה. אין הרבה זמן. קטש קולע, פסק זמן, מבקש המאמן הקרואטי ומקבל אותו. יש להם שש שניות, יש להם מספיק זמן לנסות לעשות צהל. עכשיו מבקשים עוד שנייה אחת על הלוח, ותכף נראה אם יקבלו אותה. השופט הפולני כאן מרגיע אותם, קטש בסל גדול, מצליח להשוות ל-75-75, ועכשיו צריך זהירות רבה מאוד. לא לבצע עבירה. לא לבצע עבירה, כי אין זמן לחזור ולפקוד, ולמעשה צריך להמר על הגנה מאוד אגרסיבית. אובדן כדור באמת רשלני של תום צ'יימברס, שבאמת נובעת מעייפות, כנראה השגיאה הזאת. עדיין הוא מוביל את הקבוצה עם 20 נקודות בהתקפה. נורסיץ' מצטיין אצל הקרואטים. ועכשיו מבחן ההגנה האמיתי של מכבי תל אביב. לאורך כל היום ההגנה הזאת הייתה טובה יותר מהמשחקים האחרונים. עבירה לא תספיק משום שמכבי לא תוכל ב-5-6 שניות שיוודרו לאחר מכן לקלוע בביטחון סל, ולכן אין ברירה אלא לעשות הגנה חזקה אבל נקייה מאוד ולנסות למנוע מהקרואטים לקלוע את סל הניצחון. שוויון 75, 6 שניות ו-7 עשיריות בסיום המשחק הזה. תום צ'יימברס בעיבוד הכידור, החטיפה הזאת של קצ'ינוביץ' שעשויה להיות משמעותית ביותר. בואו נראה, 6 שניות לסיום, וצריך לזכור שהקבוצה הזאת כבר עשתה למכבי סל של השניות האחרונות. 3, 5, 4. כדור של מכבי תל אביב, הערכה. אם זה סל,
יש! זה ניצחון של מכבי! 3 נקודות! דורון ג'אמצ'י! סל מדהים! חצי מגרש! סל 3! 78-75! הקהל על הרגליים! איזה סל של דורון ג'אמצ'י! איזה סל! סל כזה לא ראינו... לא יאומן, הוא זרק את זה שתי מיליות לפני הזמזם! ובום! בכדור הזה הולך נימה! ג'אמצ'י בסל 3 משגע! פשוט משגע! אין מילים אחרות, מנצח כאן את המשחק הזה 78-75. השחקנים הקרואטים המומים, קודם כל פעולת ההגנה של מכבי הצליחה. פעולת ההגנה הצליחה, וזה מה שעשה את המצב. הנה עכשיו, תראו, הכניסה הזאת של מספר 5 של מולם רוביץ', ועכשיו מגיע מבצע השנה של דורון ג'אמצ'י. קבלו אותו, תראו מאיפה. 3/4 מגרש. 3/4 מגרש, מכמה שלום של מכבי, בומבה! איזה סל! איזה סל, איזה סיפור! איזה סל, איזה סיפור, איזה ניצחון. מכבי תל אביב בלי צ'ורצ'יץ', מכבי תל אביב בלי גודס, מכבי תל אביב בלי קל, עם צ'מפך ביום הרבה יותר טוב, ועם ג'אמצ'י בסל. שהוא חגיגה לכל מי שאוהב כדורסל. איזה כיף לראות סיום כזה של משחק, איזה כיף לראות סיום כזה של משחק שהקבוצה שלך מנצחת. דורון ג'אמצ'י, שיגעון, טירוף, אין מילה אחרת. סיום מתאים ל-NBA, טום צ'מברס ודאי מרגיש בבית, גם ביוטה הוא לא ראה ודאי הרבה משחקים כאלה, קליעה מ3/4 מגרש, רק ג'אמצ'י מסוגל לקלוע כך, אולי באירופה כולה. אם אתה זוכר, בירושלים, ודאי. הוא עשה את זה פעם מול מכבי תל אביב במדי מכבי רמת גן, במסל כזה של מגרש מלא. טוב. אומרים שהוא קלה מצוין, הוא קלה מצוין, מכזה מרחק, שיגעון, 78-75, פשוט מצו השלוש של מכבי, לאורך המגרש כולו, אין מה לעשות. גם זה קורה לפעמים, וכשזה קורה לטובתך, החגיגה היא כמו שאתם רואים עכשיו על המסך. דורון ג'אמצ'י. כאשר אתה מחזיק קבוצה התקפית מצוינת, כמו אלופה קרואטית, ל-75 נקודות במשחק שלם, תמיד יש לך סיכוי. וכמו שאמרנו, ההגנה הביאה את הניצחון, ההגנה מביאה את ההזדמנויות, ההגנה מביאה את הסלים המשגעים האלה. עם הגנה אתה מנצח בגביע אירופה. הנה הסל הנפלא הזה. איזה יופי, תראו את הכדור אף מהשמיים. קשת מושלמת. לניצחון. זה בא מלמעלה, הניצחון הזה, זה בא מלמעלה. מלמעלה, הכדור לא נגע אפילו בחישוק. כן, יש בלי שום ספק שני גיבורים למשחק הזה. אי אפשר לבחור MVP אחד. טום צ'מברס, האיש שהחזיר את מכבי תל אביב למשחק. האיש ששיחק היום נפלא, איבד כדור חשוב בסיום, אבל אי אפשר לקחת לו את מה שהוא עשה בדקות הראשונות. ודורון ג'אמצ'י. שניהם קלו 20, דורון ג'אמצ'י קלה שלשה שהטריפה, הטריפה פשוט את הקהל. אני מניח שגם אתכם בבית. שניהם הם MVP כפול 2 שלנו הערב. אני מניח שאת הסל הזה... בחירת השחקן המצטיין משודרת בחסות חברת אליט, יצרנית קפה נמס אליט. כן, משה גרטר שם, מנסה להתארגן. רגע, דורון, אני חייב לשמוע ממך... על אמונה, על טירוף, איך אתה מגדיר לי את הסל האחרון הזה? תראה, אני מגדיר את הסל האחרון בזה שלפי דעתי היה מגיע לנו לנצח. ואני מאוד שמח כי הקהל הזה דחף אותנו כל המשחק וכולם שיחקו טוב, היה משחק קשה. יכולנו להגיע להערכה, הצלחנו לחטוף את הכדור. תום נכנס טוב היום למשחק. חיפינו טוב מאוד על החיסרון של ג'ורה והסל הזה... אחד מכאלה שאני מקווה שיהיו עוד הרבה. אוקיי, וכעת אני אשאל את טום צ'יימברס שסוף כל סוף הגיע למכבי תל אביב. Well, Tom, most valuable player, is it? Well, we played well. I was able to get inside and score and do some of the things I usually do. I felt more comfortable tonight. In the second half, the defense really picked up. Our players played much better defense in the second half than in the first. הרגשתי יותר טוב בחצי השני של המשחק, ותסלחו לי אם אני לא מתרגם הכל, קשה לי לשמוע כאן מה הוא עונה לי, אבל בקיצור, טום צ'יימברס הרגיש שהמשחק הזה קצת יותר טוב. Now, Tom, can you hear the crowd chanting Tom Chambers? Did you wake up? What does it do to you? Well, I feel more comfortable playing inside. The crowd has been very supportive. Fans have been very supportive. I've gotten a lot of letters saying we believe in you. Keep going, and I'm going to keep working hard, and I thank the fans for supporting me, and it's making my tough times go better, and I feel a lot better, and I think I'm going to play well now.
אני שומע את הקהל, אני מבין אותו, קיבלתי מכתבים, התומכים בי, הכל כדי לעזור לי, אני מרגיש הרבה יותר טוב, הדרך עוד ארוכה, אנחנו נעשה את זה. תודה. מכירת השחקן המצטיין משודרת בחסות חברת אליט, יצרנית קפה נמס אליט. כן, מה שמדהים שהקהל פשוט לא רוצה ללכת, יש פה עוד אלפים שפשוט עומדים כאן ולא רוצים ללכת. הם פשוט נשארים כאן כדי להריע לשחקנים, כדי לשמוח עם צ'מברס, כדי לשמוח עם ג'אמצ'י. איזה ערב גדול זה היה.